ברוכים הבאים, אנחנו שמחים לארח אתכם כאן, בעולם שלנו, שבו החלומות והמציאות מתערבבים יחד. הערב, אנחנו רוצים לקחת אתכם למסע. מסע שבו כל רגע הוא הזדמנות חדשה, כל מבט הוא סיפור, וכל מילה היא חלק מהמנגינה. תחשבו על החיים שלכם, על הרגעים הקטנים שעושים את הכל, הגישות הראשונות, השיחות הקטנות, הצבעים של השקיעות והתחושות שמתעוררות בלב. כל אלה הם חלק מהסיפור שאנחנו עומדים לספר לכם. זהו סיפור על אהבה, על תשוקה ועל החיפוש אחר שווה בתוך כל הטירוף של היום יום. על זוג שמנסה למצוא את הדרך שלהם בתוך העולם המורכב הזה ולבנות משהו שהוא אפשרי. אז תתרווחו, תאפשרו לעצמכם לחלום ותצטרפו אלינו למסע הזה. כי בסופו של דבר, כולנו מחפשים את אותו הדבר. מקום שבו נוכל להיות אנחנו, עם מי שאנחנו אוהבים, ולמצוא את השקט בתוך כל הרעש. בואו איתנו, ונתחיל יחד את המסע. בואי אליי, כנסי אל חיי, משחק אמיתי, בתוך מציאות. נשמע שם טרנס ונדבר על העולם בתוך השקיעה. שהוא יותר אפשר